טוב, אז אנחנו בתהליך פשוט להיות. ומה שאנחנו עושים בתהליך פשוט להיות, אנחנו לומדים את המערכת האנרגטית שלנו. מאחורי המערכת האנרגטית שלנו נמצאים דפוסי התגובה שלנו. בכל פעם שאנחנו נפגשים בנסיבות חיים שאין לנו בהן שליטה, אוקיי? וזה כמעט תמיד. נסיבות חיים ש... יוצרות לנו חיכוך עם תפיסת המציאות, ולמעשה מייצרות, כן, חיכוך נוצר רק כשיש חוויה קשה. אנחנו מכווצים מרכזים אנרגטיים בגופנו. כשהקיווץ הזה חוזר על עצמו וחוזר וחוזר, גם עלולים להופיע תסמינים. אוקיי, כך שחסימה באזור הגרון תשפיע על מה שקורה באזור הגרון, כמו בלוטת התריס ומיתרי הקול, חסימה בצ'קרת הלב, עלולה להשפיע על הלב, על כאבים בחזה, על הפרעות קצב, או חלילה ממש על תפקודים לבביים, וכך הלאה וכך הלאה, כולכם מכירים בטח את ההקשרים בין דאגות ובין קיבה. עכשיו, התהליך הזה של פשוט להיות הוא תהליך של היכרות עם המרכזים האנרגטיים וכיצד לפתוח את החסימה. אוקיי, okay, עכשיו אנחנו נדבר על זה, אנחנו נדבר על איך לפתוח, אנחנו נדבר על לשנות את התדר. בגדול, בגדול, מגדול, להזכירכם, שני תדרים. תדר של פחד וספק מכווץ, ופולט אנרגיה שמשפיעה לנו על המחשבות והרגשות. לא נעימים בדרך כלל, אנחנו נגיב ככה תמיד לכאב רגשי. ותדר של אהבה ללא תנאי ואמון. זה שם המשחק, אהבה ללא תנאי ואמון, זה תדרים הפתוחים ביותר. עכשיו, מה מטרת הסרטון הזה? מטרת הסרטון הזה להציג בפניכם אסטרטגיות בריחה. מה זה אסטרטגיות בריחה? זה הדרך שבה אנחנו נמנעים מהחוויה של הכאב הרגשי. כאב רגשי למעשה נמצא מאחורי כל חולי כרוני. אוקיי, okay, וישנם גם מחקרים ופילוסופיות ואפשר לקרוא לזה תיאוריות שמדברות על המערכת האוטונומית שלנו, שלא מסוגלת להכיל כאב רגשי ולכן ממירה את הכאב הרגשי בכאב פיזי, ואולי חלילה במחלה אוטואימיונית או באיזשהו חלק גוף שלא עובר שיקום. בסוג'ו כמובן שאנחנו פותחים את החסימה, אבל חיי היום-יום ואיך שהיקום עובד מביאים לנו כל הזמן סיטואציות שיגרמו לנו לסגור את המרכזים האנרגטיים, ולכן המפגשים האלה, ולכן תהליך פשוט להיות. המטרה של תהליך פשוט להיות זה לתת לכם את הכלים לזהות ולהיות אחראים על המערכת האנרגטית שלכם. מערכת אנרגטית שהיא פתוחה, אין לנו חיכוך. הגוף יכול להחלים במלוא הפוטנציאל שלו, והגוף שלנו הוא מדהים ויש לו יכולת אדירה להחלים מכל עכה וקושי. הכל נמצא ברמת התא הבודד ואני מדבר על זה בהרצאות אחרות. זה לגמרי ביוכימיה וזה מובהק, ביולוגיה ומולקולרית. נשים את זה רגע בצד, כי אנחנו מדברים עכשיו לא על יכולת הריפוי שלכם, אלא למערכת האנרגטית שלכם. וכיצד חוויות היום-יום גורמות לכם, בלי לשים לב, לסגור מרכזים אנרגטיים ולהביא לחסימה שבסופו של דבר עלולה להביא לתסמין וגם לחולי. אוקיי? Okay? אז אמרנו שלמעשה התהליך שלנו זה תהליך של מודעות. בשלב הראשון, מודעות לכל הרגשות שלנו, כל הרגשות שאנחנו חווים. לפעמים אני אוכל לזהות רגש, רק אחרי שיהיה לי לא נעים בגוף, אוקיי? Okay? ולפעמים אני ארצה לחבר בין רגש לא נעים לתחושת גוף לא נעימה. עכשיו, השלב הבא למעשה הוא ללמוד כיצד המיינד שלנו גורם לנו לברוח מכאב רגשי. כי כמו שאמרתי לכם, הוא לא מאפשר לחוות כאב. מצד שני, מאחורי כאב יש ריפוי. אוקיי, okay, המיינד בורח, הוא ממיר את זה בכאבים אחרים, הוא לוקח את זה למקומות, הוא משכך כאבים בתור אינסטינקט. כי כאב זה מנגנון הגנה של הגוף, אוקיי? Okay, והגוף, וזה מביא לפחד אוטומטית. ועכשיו אני רק רוצה להזכיר לכם שמאחורי כאב יש ריפוי. ההפך מפחד זה לא אומץ, אוקיי? Okay? ההפך מפחד זה אהבה, ואני מדבר על אהבה ללא תנאי. לכולנו יש בחיינו אהבה ללא תנאי, בתנאי מסוים, <laughs> אוקיי? אבל התדר של אהבה ללא תנאי זה אותו תדר שאתם צריכים להכניס למרכזים האנרגטיים שלכם, ואתם יכולים. אתם יכולים, <laughs> אוקיי? ואתם תראו שכשאנחנו מכניסים את התדר הזה למרכז, ואני אלמד אתכם איך לעשות את זה, נלמד ביחד. כי זה יכול גם להיפתח בטבעיות, ואתם תרגישו את זה. אתם תרגישו את זה פתוח ותראו כיצד אנרגיית החיים זורמת בתוככם ומחברת אתכם לבריאה. כשהמרכזים שלנו פתוחים, אנחנו מקבלים כל הזמן עזרה והנחיה. זה אולי לא תמיד יישמע כמו משהו שמדבר, אבל חלקכם יזהו הרבה מאוד סימנים שפשוט מדברים אליכם. חלקכם פשוט אנשים טובים באמצע הדרך, אוקיי? תתקלו. ופשוט תרגישו תחושה טובה. אתם מכירים תחושה טובה, כי גם יש לנו הרבה פעמים ימים טובים, אוקיי? Okay? ואז הזרימה האנרגטית זורמת נכון, אוקיי? Okay? זה תלוי תדר, תלוי מיקום ותלוי בהרבה מאוד דברים. אני רוצה ללמד אתכם כיצד לפתוח את הזרימה במרכזים האנרגטיים שלכם, ולמעשה השלב הזה שבו אנחנו מדברים, אחרי כמה תרגילים שכבר עשינו, זה לזהות כיצד המוח שלנו בורח. עכשיו, אני אעבור על, אה, נקרא להם שלוש אסטרטגיות, לפעמים הן חופפות, אוקיי? ומאחורי כל אחת מה, מהקבוצות יש עושר מאוד מאוד גדול של אסטרטגיות, שלהם אני אקדיש סרטונים נפרדים, אוקיי? שנוכל ללמוד אותם יחד. אתם תזהו את הדרכים שהמיינד שלכם בורח, וזה יאפשר לכם לחזור לאותו כאב. כן, צריך להישאר בכאב, לא לפחד מכאב. מאחורי כאב יש ריפוי, תיקחו את זה בתשלומים. אי אפשר הכל ביחד, כל דבר בזמן שלו. כן, אבל תתחילו בצעד ראשון. מאחורי כאב יש ריפוי. אז בשביל לזהות את הכאב, אני צריך להישאר בו קצת. ואז אני רוצה שתזהו, בכל פעם שיש לכם בעצם רגש לא נעים, יש גם תגובה. מאחורי רגש לא נעים יש כאב רגשי, ושם מאחורי יש גם פחד, אוקיי? Okay? עכשיו, הקדימה של זה, זה בעצם איך לברוח ממנו. ועכשיו, כשאתם תשימו לב לכאב, למקום בגוף, כמובן זה קשור למרכז אנרגיה שאנחנו נלמד איך לפתוח אותו, אבל... גם להסתכלת הבריחה, אז בעצם אתם מתחילים תהליך של מודעות והתפתחות מודעת. עכשיו, בגלל שהטבע שלנו נשמתי, אז אתם לא, אתם לא צריכים לעשות כלום חוץ מלהיות מודעים. ברגע שאתם מודעים למה שקורה אצלכם במערכת האנרגטית, אז היא מתחילה להתנקות בצורה טבעית. כמובן שאתם יכולים גם לבחור בתדר ואז להאיץ את התהליך. אוקיי? Okay, ואת זה אנחנו נלמד, ואני מלמד בהרצאות אחרות את הטכניקות. בסוג'וק זה נקרא חיוך, זה תדר של שלמות עם הבריאה, אוקיי? Okay? ולכל אחד מאיתנו יש גורמים מחייכים בחייו. אז עכשיו אני אדון בשלושת הקבוצות, אני אעשה את זה במהירות בשביל לא ליגע בסרטון אחד, ואחרי זה כל אחד מהם נקדיש לו ככה פרק בפני עצמו. אז נתחיל בקבוצה אחת של בריחה, מחוויה פנימית, אמרנו בפנים יש את הכאב, בריחה החוצה, לנסיבות חיצוניות, זאת אומרת התמקדות בנסיבות חיצוניות, הכי קל לראות את זה ב-work-holdism, אוקיי? work-holdism, okay? אני בעצם מעמיס על עצמי עבודה, כמה שאני יותר עסוק אני לא יכול להיות uh, קשוב לכאב שלי, okay? אוקיי? זה סוג של שיכוך כאבים. ותכף נדבר על כל סוגי uh, הבריחות החיצוניות, כי יש שם התמכרות. ובעצם, אם תשימו לב, אין משהו שאנחנו מתמכרים אליו שהוא בעצם יכול לרפא אותנו. בדרך כלל, אם אנחנו מתמכרים למשהו, זה כי הוא לא יכול לרפא אותנו. זאת אומרת, אנחנו לוקחים עוד ועוד ועוד ועוד, ועוד והוא לא נותן לנו את מה שאנחנו צריכים. קחו את זה בחשבון, זה חלק מהגמילה, זה הזיהוי של זה. אוקיי? Okay? אז וורקהוליזם זה דרך אחת, פרפקציוניזם <laughs> זה דרך שנייה. Okay, כי כל הזמן אנחנו יכולים להתעסק במה לא בסדר ואיך אפשר לעשות את זה עוד יותר טוב. Okay, זה גם מסיח את הדעת מאוד ממה שקורה אצלי בפנים. Okay, זה ממסך והופך אותי סוג של יבש כזה, שרק משווה כל הזמן ושופט. Okay, וכן, מבטא לגמרי רגשות, תכף אנחנו נדבר על זה. דרך נוספת זה חיפוש המושיע, מה זה המושיע? הגורו, או המאסטר, או מי שיציל אותי, או המטפל האולטימטיבי, או המורה האולטימטיבי, כן, איזה מודל עדיין, שוב, בורח מחוויה פנימית ומנסה לעשות משהו חיצוני. אתם המושיעים של עצמכם, אף אחד לא יושיע אתכם, בסדר? <laughs> <laughs> אם אתם רוצים להיוושע, תושיעו את עצמכם. תלמדו מכל אחד, אוקיי? Okay? אבל תפנימו את זה לתוך תפיסת עולמכם, תטמיעו את זה פנימה. התמכרויות, גם לפעילות מינית, הורמונים, אהבה חיצונית, שלא ממלא בעצם את המקור הפנימי, אוקיי? עוד דרך נוספת, זה בעצם יצירת הפסל הזהב של האגו שלי, כן? זה הסתכלות על אגו בהיבט היותר שלילי שלו, של מישהו שזה לא אני, כן? אלא איזשהו פסל שלי שאני מפאר ומשבח, אוקיי? ובעצם מרחיק אותי מחוויית המציאות האותנטית. אלה היו דרכי בריחה להתמקדות במשהו חיצוני, בשביל להעלים את, ה... את הכאב הפנימי שלי, ושם יש גם כל מיני עניינים של צבירה, של תארים למיניהם, ורכוש, וכל מיני משרות, ואתם יודעים, כל מיני דברים שבעצם מרחיקים אותי מהכאב הפנימי שלי שיכול להתמלא רק מבפנים. דרך נוספת אה, להימנע מהכאב זה להימנע מהעולם. זאת אומרת, כפי שאמרתי, אותם מקומות בתוכי שדורשים שדרוג, הבריאה והחיים שלי כל הזמן יביאו לי סיטואציות שבהן אני אצטרך לשדרג כי יהיה לי חיכוך. כן, כל המקומות שלי שדורשים שדרוג הם בעצם מייצרים חיכוך עם חוויית המציאות. ולכן, אחת מהדרכים לא לחוש את הכאב הפנימי שקורה לשדרוג, זה להימנע ממגע עם החוץ. עכשיו, איך אני יכול להימנע ממגע עם החוץ? אז קודם כל אדישות. אני יכול לספר לעצמי שאני לא מרגיש כלום ולשים איזשהו שריון כך שבאמת אני לא ארגיש כלום, אוקיי? אבל למעשה אני כל הזמן... מרגיש, ואינסטנקטיבית אני אומר לא מרגיש. אוקיי? זה קורה כל כך מהר שאני כאילו משכנע את עצמי שאני לא מרגיש. רוב האנשים האדישים זה אנשים מאוד רגישים, שהם יצרו איזושהי מסכה כזאת, וכל פעם דואגים לתחזק אותה. בהיבט הזה יש את הנושא הזה של ההיגיון. ההיגיון לוקח את הרגשות ומפרק אותם, ומנסה להשטיח את חוויית המציאות. אוקיי? Okay, כל דבר מופלא, הוא מצמצם, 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 עד שהוא יוכל לנטרל אותו. רגשות יכולים להיחוות או כפליטת אנרגיה, אוקיי? Okay, או כנוירוטרנסמיטרים במוח, שדרנים עצביים. הם יכולים גם להיות מוסברים בצורה פסיכולוגית, אוקיי? Okay, ואז יש מישהו אחר להאשים. בסופו של דבר, אנחנו אחראים לרגשות שלנו, ואני לא רוצה לפגוע באף אחד, אבל אנחנו אפילו בוחרים בהם. אנחנו בוחרים איך להרגיש, ניכנס לזה בפעם אחרת, אוקיי? Okay? עכשיו, יש כמה מסכות שאנחנו יכולים לעטות על עצמנו. אחת זה מסכה נרקסיסטית, אוקיי? Okay? שאומר, הכל בשבילי, אוקיי? Okay? היקום פה בשבילי, היקום דואג לכל צרכיי, כן? כל מה שקורה, מה, מה לא בסדר בזה, אוקיי? Okay? ההבדל הוא שאני מסתכל רק על עצמי ואיך אני יכול... כל הזמן לקחת, אוקיי? Okay? מבחוץ פנימה, אני לא רואה איך מבפנים החוצה, וזה לא עוסק, זה לא דו-צדדי של נתינה עם היקום, אוקיי? Okay? Okay. עוד דרך להימנע מנסיבות זה מעין אופטימיות אטומה, מין ענן ורוד כזה, הכל טוב, הכל דבש, אוקיי? Okay? שוב, אני לא חווה את המציאות כמו שהיא, כי אני לא מאפשר. לחוות את אותם רגשות קשים שמראים איפה החסימה האנרגטית אצלי. אני אוטם את עצמי, אני מבודד את עצמי, אני לא יכול להתפתח ככה, אוקיי? Okay? אני נשאר תקוע באיזשהו מקום, אוקיי? Okay? אני יכול גם לברוח מהרגע על ידי ניתוקים, חלימה בעקיץ. אני יכול לברוח לאכילה רגשית. אני יכול לצרוך גם כל מיני חומרים משני תודעה. אוקיי? Okay? כל הדברים האלה הם בעצם מונעים ממני לחוות את המציאות כמו שהיא. אוקיי? Okay? ואז אני מסיים את היום עם איזה ג'וינט, ככה שהכול ייראה טוב, כי אני לא יכול להתמודד עם המחשבות על מה שקרה לי היום, אז זה מרכך. אוקיי? Okay? לא רוצה לפגוע לאף אחד במערכת האמונות שלו, אני רק נותן דוגמאות, דוגמאות של בריחה. האמת שכל מכלול הרגשות שלכם נמצא בתוככם, והדרך הכי טובה לחוות את העוצמות הגדולות ביותר זה המציאות עצמה והאמת עצמה. זה הדבר הכי טוב שאנחנו יכולים לקבל, וכשאנחנו נעשה את זה נכון, כל האנרגיה בגוף שלנו תזרום בצורה מקסימלית ביחד עם הבריאה, כמו החוויה אמ, הטובה ביותר שאתם חוויתם של אהבה ללא תנאי. אסטרטגיה אחרונה, או קבוצה אחרונה של פעילות, זה הקבוצה שאינסטינקטיבית כולנו מנסים לפעול ככה. במקום לשנות אותי, את התגובה הפנימית שלי לחוויית מציאות, אני מנסה לשלוט, ה... לשלוט במציאות, וזה למעשה הטעות הכי גדולה. הניסיון לשלוט בחוויית המציאות, איך אפשר? אנחנו בקושי שולטים באיך שאנחנו חושבים ומרגישים. איך אפשר לשלוט במציאות, ביקום נברא, שיש בו כל כך הרבה דברים שקורים ברמה הפיזית והמטאפיזית? אין לנו סיכוי שלא לדבר על זה שאנחנו בבית ספר הזה של הדרמה האוניברסלית. הניסיון לשנות נסיבות חיצוניות הוא הניסיון שגורם להכי הרבה כאב, אוקיי? Okay? אנחנו לא יכולים לשלוט במה שקורה. מהאסטרטגיות שנמצאות פה, ואנחנו נדבר עליהן בנפרד, זה ריצוי. אני אוהב להדגיש את זה, כי אנחנו לפעמים לא קולטים שריצוי זה לברוח מכאב פנימי, אוקיי? וריצוי על ידי ריצוי של אחרים, כשאני פותר להם את הכאב בצורה זמנית או משכך להם כאבים, אני מנסה בעצם לעשות מניפולציות לחוויית מציאות לא נעימה, לא נעים לי שלהם לא נעים, אז אני מנסה לשנות להם את החוויה, אוקיי? זה לא נכון, זה גם בריחה מההתמודדות שלי, וזה גם לנסות לשנות סיטואציות לא נעימות, כן? על ידי סוג של מניפולציה. וכמו שאמרנו, אנחנו אחד, היקום גדול, זה רק זמני וזה יביא לסבל מאוד גדול. עוד דרך, כן? זה לפעול בכעס. כן, הכעס בדרך כלל בא כשאנחנו לא מצליחים לשנות, אבל הוא, בצורה זמנית, בגלל שזה נורא מפחיד, ובדרך כלל יש שם גם איזושהי פעילות כוחנית, אז זה כן משפיע על הסיבה, אבל אז זה חוזר אלינו חזרה. מאבקי כוח למיניהם, שיפוטיות, ביקורת, צודק לא צודק, אוקיי, זה כל מיני דברים שמנסים לשנות את המציאות. בסופו של דבר, מאחורי כל ה... האסטרטגיות האלה, יש התנגדות לתופעה הזאת שנקראת חיים, וההתנגדות הזאת מביאה לסטרס, אוקיי? Okay? אז בתוך המרכזים האנרגטיים אנחנו רוצים לפתוח. זה ככה היה על רגל אחת, הלימוד של האסטרטגיות שהמיינד שלנו משתמש בהן, בשביל לברוח מחוויית כאב. שוב, כמו שאמרת לכם, מאחורי כאב יש ריפוי. לכן, לנסות להישאר קצת עם הכאב, לא לפחד. לנסות לזהות איפה זה בגוף. ואז אפשר גם לפתוח. כל פעם קצת, תעשו בתשלומים. אם זה כואב מדי, אז כל פעם תישארו קצת יותר. בסופו של דבר, כשאתם תזהו את המכלול בין הכאב עצמו, הכאב הרגשי, לבין תחושה, לבין מחשבה אסטרטגית הימלטות, בצורה טבעית הכאב יתמיר את עצמו. Okay? אתם כאילו מגיעים לשורש שלו, וכשהגעתם לשורש, מתחיל ריפוי בצורה ספונטנית.